כי אגדת רבקה, אחד הריקודים היותר יפים בנושא הדבקות, המוזיקה של עמנואל זמיר וריקוד ויקי כהן. נתחיל בפזמון שחוזר על עצמו 4 פעמים. ברגל ימין אני מראה 1 לפנים לאחור וסגור. פעם שנייה לאחור וסגור. שלישית 2 לאחור וסגור. ימין ימין שמאל, רקיעה, ניטור וירידה על שמאל. יחד איתי תשימו לב שהריקוד לא בנוי על הצעדים אלא בנוי על תנועות תוך כדי בפזמון. שימו לב, 3 וימין, 1, 2, 3, 4, פעם שנייה, 3, 4, שלישית ו3 רקיעות, ימין ימין שמאל, 1 ורד, חוזר, 2, ידיים פה, שנייה, 2, כל הפזמון פעמיים, שלישית ו3, 4, 2 רקיעות שמאל, 1 ורד. בית ראשון ברבקה, רגל ימין, רקיעה, תימני בשמאל, מספרת, 2, 3, רקיעה, יציאה, 2, 3, 4, סגור, תימני בשמאל, תימני מימין, רקיעה, 2, מספרת, חוזרת, 3, וסגור. יחד איתי, קדימה, בית ראשון, קצת מסובך, בקצב הכתבה, 3 ו, ימין, 1, 2 ו, מספרת, 2, יציאה עם רקיעה, ימין, שמאל, ימין, שמאל וסגור, תימני ימין, תימני שמאל, 2 רקיעות, מספרת, 2, 3, 4. חלק שני של הבית השני, מתחיל בימין ברקיעה, ורקיעה מספרת כמו הקודמת, 3, 2, רד, יוצאים נמוך, 3, 4, 5, 6, תימני ימין, תימני בשמאל, 1, 2, 3 ושמאל, ויוצאים לפזמון. יחד איתי נצא מהחלק השני אל הפזמון ולבית השני, 3 ו... 1, מספרת 2 ו, 3 ויוצאים ימין 2, ידיים 4, 5, 6, תימני ימין, תימני שמאל, 2 רקיעות, 1 ופזמון, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, שלישי, 1, 2, 3, רקיעות, ימין ימין שמאל, 1 ושמאל, ימין 2, פעם שנייה פזמון, 1, 2, 3, ושלישית, 2, 3, ו, 1, 2, ו, 1, בית ראשון, 1, 2, 3, ולרדת, 2, רקיעה, יציאה, יד למעלה, 3, וסגור, תימני ימין, תימני ושמאל, 1, 2, הנף, 2, 3, רד, חלק שני, 2, 3, 4, ימין יוצאת, ו, 2, 3, 4, 5, 6, תימני ימין, 2 רקיעות, 1, 2, ירידה על שמאל. נגמר הריקוד יחד איתנו עם המוזיקה.